אחת הגננות סיפרה על חוויה שמאוד הזדהיתי איתה דרך אגב בתור אמא. הילד דוחפות לו אקמול, מביאות אותו לגן, ואז הילד אחרי כמה שעות היה נגמר האקמול, ופתאום היה עולה לו החום. ילד עם 38.3 חום, זה החום הטבעי. שאני גם בתור אמא עשיתי את זה, אבל לא תספרו. אבל עד שמגיע קטע שהילד שלהם חולה. הילד שלהם מושלם ומוכשר והכי טוב, והנה, תנסו וסגרו את הדלת, אני בעבודה. אי אפשר לדבר איתם. ברגע שמכניסים את הילד, אי אפשר להסביר להם שהילד חולה. לא, זה סופרמן, הוא אכל פלנקטון ואכל את הגביש הירוק, והוא בעצם חי מ-40 חום מעלות. לא יכולים לשכנע אותי. מה זה, סורי? צריך להתמודד, כן? זאת אומרת, אם יש לך קצת חום, נו, אז מה? אז מה, לא עבדנו? לא היינו במכרות, לא סגרנו מסילות ברזל? מה, היה לי 40 חום? מה, אני עשיתי התפתגויות למישהו? אני בכיתי? אני לא מבין אותה. כאילו, ואחר כך בסוף מאשימים אותי שאני לא בסדר! אני אומר לכם, זה הכל תירוצים. זה הכל תירוצים, גם יש להם יותר מדי ילדים במשפחתון, במכון, ואני לא יודע מה קוראים לזה. אז הם מתפנקים עלינו! הם מתפנקים עלינו, הם לא רוצים לעבוד קשה. אז הם אומרים, קצת הילד, יש לו רבבות לוח וקדחת והוא כולו שידור, אז מה? אז זה שוכרים אותו, אז הילד לא מרגיש שהוא כמעט מתעלם. נו באמת. אולי זה לא יום לגן. אולי זה לא יום לגן. מה זה חם לי? אני לא כיף לי, אני כל הלילה נזעקתי וחם לי והפיג'מה שלנו בונה אכפת לי לראות אותו טושטש. לא טוב לי, באופן כללי לא טוב לי עכשיו. גם אם הייתי צריך להישאר כולו במיטה, הייתי בועס, חולה. ואז אני מסתכל על אמא ככה עם המבט הכי טוב שאני יכול. לא גורם ככה, ואני לא מכיר מילים מסובכות של מונחים רפואיים, אז אני אבל בכיתי כבר הכל שרציתי טלוויזיה, זה לא עושה עליה שום רושם. לא כך אותי לגן, אבל אולי לא. אני מגיע, רק הגננת מסתכלת לי בעיניים, רואי, קוראים אותי כזה פתוח. אני מסתכלת, היא אומרת לי, אבל הילד חולה. לא, הוא תמיד היה ככה, קיבלנו אותו.